כן? מה? כלבים. אוקיי. מה עוד? תפתחי. תפתחי. יפה. בפתח עמדו להם שני מתופפים. אני צריך שני מתופפים. עזר? לא. ניסינו מתופפים, זה עזר? נו, אז למי יש רעיון? מה עושים? חלילה! שעה טובה, זה לא קורה אף פעם. ברכות. מיומנת. ואמה, זה דלת הסזה כזאת. בפתח עמדו להם רקדנים ורקדניות. מי רוצה לרקוד מבלי להיגע? אז מה עושים, גברתי ראש העיר? אמה, אם יש לך רעיון? שום רעיון? חלילה! אפילו כלום? כלום. אפילו שום דבר? שום דבר. לא מאומה? לא. זה עוד מילים נרדפות, יש לי כלום, שום דבר, מאומה? אז מה נעשה? למי יש רעיון? יפה. זה נחמד שאתם מתעקשים על עריות? נחפש את הכובע של החלילה. שלום, גברתי ראש העיר, מה שלומך? הכל בסדר? הכל בסדר? כן. באמת? אין שום בעיות? אין שום בעיה. יפה, אם תחת ראש עיר מן המניין, העיר בוערת מעכברים, אבל בלשכה הכל בסדר. שבי בבקשה. אין בעיות בעיר? יש קצת, יש עכברים. קצת, לא משהו רציני. ומה ניסית לעשות? ומה ניסית לעשות? איך ניסית לגרש אותם? ניסיתי לגרש אותם עם תופים. עם תופים? מה, עשית להם מסיבה? כן. מה עוד? חתולים. חתולים? וזה עזר? לא. לא? לא. מה עוד? רקדניות. רקדניות? מה, זה ממש סידרת להם קרנבל? אבל הם פשוט רקדו איתם. מבין, וואי, אם ככה, אני אשמח לעזור לך. את רוצה עזרה? כן. אז שמי לימבו, וזה ידידי חליל החליל. שבי בבקשה פה. ולכל מקום אליו אני הולך, חליל תמיד איתי ועושה כל שברצוני. אני אשמח לעזור לך ואגרש את כל העכברים כולם לכשרק תזרח השמש, עם שחר. אבל בתמורה תצטרכי לשלם לי 50 מטבעות זהב. מוסכם? לחץ יד? יד ימין? יפה. וכך היה, החלילה נשמיע מנגינה מיוחדת. החלילה נשמיע מנגינה מיוחדת לעכברים, מיד כשזרחה השמש. עכבר אחד ברח מהכלום, עכבר אחד אפילו יצא מהביוב. עכברים קטנים, עכברים גדולים, הלכו שבי אחרי החלילה. כשהלכת ימינה, הלכו ימינה.